אז היי לכולם, אני גילי. אני יובל. והיום הגענו למסעדת זכאים. וואי וואי וואי. וכאילו הכל אפשרי. מה עשינו שזה מגיע לנו? מדהים. אנחנו הולכות לעשות אתגר ולנסות לאכול את החריף כי שתינו אשכנזיות. את אל תעבדי עליי. את שאני חצי חצי. זה לא עובד עליי, אני לא מאמינה לך. יש בי מרוקו וטורקיה נשמה. בהצלחה. בהצלחה. אוקיי. אני בסדר. וואי, זה אפילו כיף. טעים. זה ממש טעים. אני נהיית אדומה. אני מרגישה את זה. אני נהיית אדומה. ביי, מה נתחיל? עם זה. אוקיי. אני חייבת את זה עם ביס של חלה. כן, כן. זה מזכיר לי את השקשוקה של אבא שלי, שהוא מכין לי אותה כל הזמן כשהייתי ילדה, ואז הפכתי לטבעונית, וכאילו אין לה שקשוקה להכין לי. בא לי שילמד את השקשוקה הזאת. כאילו שמעתי על קמח תירס, וכאילו ראיתי המון ורסיות נורא דומות לשקשוקה, אבל זה ממש שונה בטעם, במרקם. זה מדהים. זו מנה של שיפוד בפטריות, זה על בסיס חציל, נכון? כן, כן, כן. עם קצת פלפל חריף. רוצה פלפל חריף? עוד אתגר? לא. יש כאן גם בצל מעבר לפטריות. איך שהגעתי לכאן וקראתי את התפריט. זה מה שרציתי. זה מה שרציתי. אני אניח רגע לפלפל בצד, בכל זאת. בואי נטעם. בואי נתחיל מזה. יש איזה טרח שעלה יש לבית. בדיוק, והמרקם, זה כאילו קצת מטריד אפילו שהמרקם ממש מזכיר פרגית. בסך הכל את בסדר עם לאכול דברים שמזכירים לך טעם של בעלי חיים? דברים שהיית אוכלת פעם? האמת שכשנהייתי טבעונית אז נורא חיפשתי את הטעמים האלה שיזכירו לי, והיום כנראה שהראש שלי כל כך בתוך זה כבר, שזה מרתיע אותי מאוד. בגלל זה אני פחות מתחברת למנה הזאת, והרבה יותר למנה הזאת. למרות שגם היא... אבל זה עדיין, זה לא בשר, מבינה? והבורקס כאילו... מסתכל עליי, ואנחנו ממתינות, וכאילו לא נעים לו, לא רוצה לאכזב אותו, אז כאילו נראה לי שהגיע הזמן. יאללה. זה היה ביס מאוד פוטוגני. מאוד. כאילו מאוד מאוד טעים. וואו. יש לו קצת טעם שמן מדי. אני מתה על זה. בורקס זאת המטרה שלו. אם אתה לא רוצה בורקס מושחת, אל תאכל בורקס. זאת הדעה שלי. נכון. אני רוצה להגדיר את מה שזוכה כאן היום בשלושת כוכבי המשלן שלנו, וישלן. וישלן. וזאת מנת שקשוקה, שהייתה פשוט טעימה, עשירה, מיוחדת, שונה מכל השקשוקות שאני אכלתי עד היום, בעיקר בגלל הלימה. פשוט מושקעה בה ממש הרבה מחשבה. אז מנה מומלצת מאוד. מאוד. ומה את רוצה להוסיף לכאן? שיש פה הנחה מטורפת לחברי ויגן אקטיב, בין 5. לרבע לשבע, 20% הנחה. עם א' עד ה'. כן, א' עד ה', לחברי ויגן אקטיב, ומשבע ומעלה, 10%. מטורף. מטורף.